אנחנו מוכנים לחופש? אני מוכן לבריכה. אני אשים אותי בבריכה. אני לא מאמינה שבאתי עם המשקפיים האלה. למה? כי זה לא טוב לוולוגים, כי רואים אותי. לא סיפרת. האמת, אולי זה כן טוב לוולוגים, כי כאילו רואים גם אותי. רגע, לא, רגע, אל תזוז, הנה. רואים גם אותי וגם אותך עכשיו, מגניב. טוב, הגענו עכשיו, עשינו צ'ק-אין בבית, ויש כאן מלא שלטים ש... הנה, תראו, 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 כתוב. לא, זה לא פה, זה היה כתוב שם. עשית צ'ק-אין כבר? גש ישר לעמדת הביטחון. בוא נלך ישר לעמדת הביטחון. נער שלי אבנים. מה? נער שלי אבנים. את יודעת איפה פעם האחרונה לבשתי את זה? נו. בסנטרוקסין. בגלל זה... מחופש לחופש. זה הנעלי חופש שלך. תאמיני לי, רק ללבש אותם כל היום. יאה, איזה כיף, אין טוב בכלל, תראו. צ'יק צ'אק, נכנסנו, אין פה אף אחד. איך השעות האלה של הטיסות? חבל על הזמן, הכי טוב לטוס בצהריים. נכון. עכשיו השעה 12:15. ב-4 בבוקר. לא, לא. עכשיו 12:15, הטיסה שלנו ב-2:30. איזה כיף. יש מלא זמן לדוטי פרי. ייי! השעה עכשיו 12:35 ואנחנו כבר אחרי הכל. טיק טק. השעות האלה זה משהו. זה מה שכיף ביד הזה. שכאילו הכל כזה צ'יק צ'ק. מהיה? זה קליל, זה קליל. הם עוד לא יודעים לאן אנחנו טסים. כן, זה הפתעה. נגיד להם כשנגיע. שירשמו בתגובות לאן הם טסים. אבל כאילו הם יכולים לרשום, אבל... אבל הם ידעו כבר. עוד 3 דקות בערך תדעו. טוב, עידן, אתה בא איתי לדוטי פרי או שאני הולכת לבד? אני צריך לקנות דאודורנט. אוקיי, אז ביי. עידן, מי שקונה 2 לקים מקבל מריחה בחינם, אז אני מורחת לק, טוב? מריגה. צריך, תראו את הלק שלי, איך הוא הכל מתקלף. וג'יפה, ותעשה פוקוס. נו? מי זה טוב? למה זה לא עושה לי פוקוס? הנה, תראו, זה מקום כזה של אסי. אז אני ממש צריכה מריחת לק, אז הנה, יאללה. ואיך קוראים לך? אליזבת, עכשיו הולכת למרוח לי את הלק. נו, מה קורה? אז, אוקיי, שמו לי שכבה באיסקוט, ויש כאילו לוקים של אסי. האמת שרציתי קנדי אפל במילא, זה מה שביקשתי. אקסקיוז מי? זה לא מתאים. תביא לאוכל יותר מהר. מה? אבא לא מאכיל אותך מספיק מהר. לא. קיצור, אני עושה את זה, תראו איזה יופי. זה היה מסובך משהו. מה? מה? איך עושים את זה? שאל אותה, אליזבת. קווין אליזבת. How did you do it? טוב, אני כבר מאוחר, אני הולך לאכול משהו. מה אתה רוצה לאכול? לא יודע, נראה מה יש. בורגראנש. כנראה שזה יהיה בורגראנש. אני מכירה את עידן, הרדמת את ליה, מגיע לך. אני חייבת להגיד לכם שהלק, העמדה הזו זה כאילו לחודש יוני, אז תכף הם סוגרים את העמדה הזו. אז אם אתם טסים, תבדקו ותבקרו, כי זה ממש נחמד. והבנות שם מקסימות. ועכשיו אני מחפשת את העמדה של אליזבת ארדן, כי אני יודעת שהם עשו איזה גם משהו מיוחד, ואני רוצה למצוא את זה ולהראות לכם את זה. תראו איזה מהמם, עשו פה בדוטי, ממש ממש יפה. הנה, זה העמדה שעשו, מה שדיברו איתנו בדבר הזה. הנה, אני, תראו איך אני לבושה, אני עם אוברול. טוב, אני אעשה לכם פעם אחרת אאוטפיט. אבל תראו איזה מהמם עשו פה. יאה! אין כאן אף אחד אבל בשביל שיראה לי את המכשיר, אז אני מתקדמת. זהו, בא לי לראות גם את האיפור של ארמני, לראות אם יש משהו חדש. וזהו, ואמרו שיש גם Bath & Body Works עכשיו בדוטי, אז אני אחפש גם את זה. הנה זה, יאה, מעניין אם יש נרות. תראו, אני לא רואה נרות, אני רואה רק קרמים. אבל סבון ידיים לפחות יש פה? כן, יש סבון ידיים, איזה כיף, אז אפשר לקנות פה ולהשאיר פה, ויש פה גם קצת נרות, אני רואה. ליה, are you excited? Are you excited? ליה, תראי, הנה המטוס שלנו. תראי. הנה, את רואה את המטוס הכחול עם העננים? הנה, מטוס. מטוס, where are we going? We don't know yet. Are you ready? כן. היא מנקה לי את העדשה. עידן, הנעליים שלך? מתאימים למטוס. אוקיי, אבא בורח מאיתנו. אבא כבר בחופש.
צריך להגיע לברכה. אבא כבר בחופש השאיר אותנו לבד. הנה, אנחנו עולים למטוס, איזה חום בחוץ, יואו. יואו, המטוס שלנו. זה המטוס שלנו. ביי, ישראל. ביי, ביי. שלום. שלום. אני רק אבדוק. רגע, מה זה? 30. צריכים לראות, אבל יש פה שלושה? כן. זה בסדר, אמרו? פה 2.5. לא, למה חצי? לא חצי. שמה בקטן. תודה. Heels on the rocks go round and round. איזה כיף. הטיסה קצרה קצרה. The wheels on the bus go round and round. כי אין לי כוח אליה. טוב, אם אתם חושבים מה קורה עם השיער שלי היום ולמה הוא כל כך מטולטל, אז אני רק אגיד לכם שאם קראתם את הפוסט האחרון שלי בבלוג על הטיפול קרטין, אז אמרתי שם שהבייביליס לא מרזיק מאז שעשיתי את הטיפול, אז חשבתי שאם אני אעשה בייביליס קטן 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 ואני אראה קצת כמו שירלי טמפל, אז לאט לאט זה ייפתח וככה זה ירזיק אולי יותר זמן. אז אני עושה ניסיון היום, אני מקווה שאני לא נראית ממש מצחיק, אבל בסדר, אני גם ככה רק במטוס, מי רואה אותי? עידן אמר לי שאני צריכה בלוט, שזה לגמרי הגיוני כי עזעתי, אז אני משתמשת בדפים ללא מראה. השומנים שיש לי על הפנים. וואו. אקסס רויאל, ועכשיו אני כבר לא מבריקה, כאילו, אתה רואה את ההבדל? כן. עידן לומד משהו כל יום. רגע, רגע, אני מפחדת עוד שנייה. הפרצופים שאתה עושה לי, זה סתם פרצופים או שאתה מנסה להגיד לי איפה לעשות? עידן עושה לי כאלה. אז אני לא צריכה להאמין. זאת הייתה הטיסה הכי קצרה של החיים שלי, נכון? לא, פעם אחת טסתי יותר קצר בהוואי, בניים. היה לי טיסה יותר קצרה. אבל אחרי זה, בהוואי. אבל זה... בטח לך גם באיזה ארגנטינה הייתה טיסה ממש קצרה או משהו, לא? היא מחייכת לי, אתה יודע. Welcome to Larnaca! אתה פה, איזה מדברת. אני מנסה בכלל להגיד להם לאן הגענו. איפה אנחנו? לאן נסענו? לאן הבאת אותי? עידן נורא מבולבל כי הוא נוהג עכשיו בצד ימין וזאת הפעם הראשונה. וואלה, נראה לי גם לי המבולבלת. קיצור, הגענו לקפריסין, איזה כיף. הגענו ללארנקה יותר, נכון? ללארנקה. למשהו מוזר, זה נראה כאילו הולך לרדת גשם בחוץ. תראו איזה מוזר. ואתם יודעים איך יודעים שקפריסין זה יד שווה? שמים אודם בבית והגעת ליד והאודם עדיין עמיד. עידן, אני מרגישה שאתה יותר מדי קרוב פה. זה יכול להיות? פה עוקפים יהיה הפוך. לא, אבל אתה כאילו, כי עכשיו אתה בסדר מקודם. טוב, אנחנו עכשיו במלון ואנחנו במלון אקולוגי שעוד לא כל כך הבנתי מה זה אומר, אבל נראה לי כאילו חשמל חסכוני ודברים כאלה, ועכשיו יש לי דילמה אקולוגית. יש כאן חיתול מלוכלך, ויש כאן שלושה פחים. יש כאן, עידן תעזור לי, יש אחד עם בקבוק, שזה לא לפה. יש אחד עם cans and cartons, שזה לא לפה. ויש אחד של נייר. אז מה זה? מה, יש לך תפוז? לא, יש לי חיתול. תאכלי את זה. הגענו עכשיו, יש לנו מדריכה ממש חמודה שהיא איתנו, קוראים לה טליה, היי טליה. והיא איתנו, והיא הביאה אותנו למקום שקוראים לו Oak Tree Wine Cellar,
ואנחנו הולכים לטעום כל מיני יין, אז הם הולכים להביא לנו עשרה סוגים. עשרה סוגים? עשרה סוגים, זה הכל מקפריסין גם. כן, הכל יין. כן, כן, יש להם יין מקומי, וכמו שאתם יודעים, אני כאילו פחות, אז אני איתם, ועידן תיזהר לא להשתכר. אם שמתם לב, עכשיו עברתי למצלמה אחרת, כי על המצלמה הוורודה יש איזה משהו על המסך, כנראה ליה. אני תירוץ אחר, כנראה שליה עשתה משהו. אז עברתי עכשיו למצלמה הלבנה, שגם היא לא במצב כל כך טוב, יש טייפ כאילו על כל המצלמה בגלל ליה. אבל מקווה שאתם רואים טוב. אגיד לכם את האמת, אני השארתי אותם שם, כי אני כבר מרגישה שהשתכרתי ולא שתיתי כלום, אני רק תואמת. וכאילו תואמת, אני אומרת, אני מלקקת את השפתיים שלי ואני מרגישה שהשתכרתי, יש לי סחרחורת, אני לא... טוב, אתם כבר יודעים, אני לא באמת יכולה לשתות בגלל הסולפטים שיש באלכוהול. בקיצור, אמרתי שאני אבוא לפה ואני אראה לכם את החנות המהממת שיש כאן ליד. קוראים לזה Oak Tree, ואם אי פעם אתם נמצאים כאן בלרנקה, אני ממליצה בחום לבוא, כי ממש יפה פה, והבחור הכי נחמד בעולם. וכל היינות שטעמנו עכשיו, יש פה טלוויזיה שמראים איזשהו שטיח אדום, אני אפילו לא יודעת מה זה. בקיצור, מפה אנחנו ממשיכים, לא, יופי, תראו מי הגיע. תראו מי הגיע. היי! אז מפה אנחנו נמשיך לארוחת ערב, כי אני כבר מתה מרעב וחייבת לאכול משהו. סתם חשוך בחנות, אבל בחוץ לא חשוך. אנחנו כאן בתוך... יש פה אוכל שם. עידן, תקשיב. יצאתי משם. יצא משם חייכנית. פתאום נהיית חייכנית. יצאתי שיקורה. אני כאילו הולכת, אני הפוכה לגמרי. האמת שירד קצת, ירד קצת גשם כשהגענו לפה, קצת הרבה גשם, אבל הפסיק, ונראה לי שזהו, נראה לי עברנו את זה. לא ירד עוד גשם. כן, עברנו את זה בהצלחה. היה להם חמסין, ירד קצת גשם וזהו, נגמר סיפור. כן. אני מקווה שלא צריך לשלם פה חנייה, אבל אם טליה לא שילמה, אז כנראה גם שאנחנו לא צריכים. ואימא זה חמודה. כן. הכי טעים לנו בעולם, נכון עידן? ממש טעים. עכשיו הגענו לחלק המעניין. נכון, החלק המעניין. כל היום חיכיתי. האמת שזה מעניין, כי כאילו האוכל שלהם מאוד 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 דומה לאוכל שלנו. לא, אבל זה אחר. אבל כאילו עם טעם יווני כזה קצת. בונה, זה טעים. אני אפילו לא יודעת להגיד לכם איך קוראים לזה, כי אין מצב שאני אזכור. הלו, הלו, זה שלי. אבל זה מה זה טעים, חבל על הזמן. וואו, היה מדהים ארוחת ערב. מדהים. נכון, עידן? אני שכחתי להביא את האודם שלי בתיק, אז אני מתנצלת אם אני נראית כמו תחת. זה בסדר להגיד תחת? זה בסדר שאמרתי תחת? תחת? טוסיק. זה בסדר שאני נראית כמו טוסיק? יו, אני כל כך הולכת לאמץ את זה בתור המשפט החדש שלי. יאי, יש פה חנות, עידן, אתה רואה? וקוראים לזה ג'נגו פאשן. ולכל מי שאולי דואג לג'נגו, אז ג'נגו בבית, והשכן החמוד שלנו דואג לו, ובא ומוציא אותו, ומאכיל אותו, אז הכל בסדר, אין לך מה לדאוג. יאי, עידן, בא לי משקפי שמש. יו. יו, מה של משקפי שמש? יו, אולי נקנה? אנחנו ממשיכים לטייל פה, טלי עושה לנו סיור נהדר ברחובות בלילה, הכל מאוד נחמד, ומה שאני יכולה להגיד בינתיים מהתרשמות ראשונית על המקום, זה שלגמרי יש פה אווירה של חופש, כולם פה מה זה רגועים, וזה נכון עידן? Bless you. Bless you, זה אומר שאתה צודק? שאני צודקת ואתה מסכים? כנראה שכן. בקיצור, אז... אתה יודע מה כיף? מזכיר לי פה קצת, כאילו... זה כאילו כמו לנסוע לחופש כזה באילת, רק שאתה בחול ויש מדינה... יש שפה זרה ואוכל זר וכאילו עוברים בדוטי פרי וכאילו אתה בחול. מה? לא שומעת. זה יותר טוב מאילת. יותר טוב מאילת? כן. יאה, רגע, תעצור רגע, יש מישהו מאחוריך? כן.
יו, חבל, רגע, איזה יופי. זה הלאזרס צ'רץ' הזה נראה לי, נכון? מה קטעים? זה לא הבנתי. שזה מדהים. אז חזרנו למלון, והשם של המלון שלנו זה E-Hotel, ויש כאן לובי מהמם, אני יושבת כרגע בלובי. ו-11 בלילה, יותר, 11 וחצי בלילה, וליה התעוררה. אז עשינו כבר אמבטיה, ועכשיו עידן מרדים אותה, ואני ירדתי למטה, בשביל שאני לא אפריע בחדר, לסיים את הוולוג ולערוך אותו ולהעלות אותו כבר. אני ממש רוצה בימים שאנחנו כאן, כאילו, אני ממש אשתדל כזה לצלם כל יום ולערוך את זה כל ערב. אז זהו, הנה, אנשים מגיעים, אז אני אסיים את הוולוג, אז לילה טוב ונתראה מחר. ביי.